כותב דפי זהב, יורק על המרקי, אני לא נשב לסתיו. מרשה לי להזכיר לך בו מי בנה את העסק. לא, זה לא אני מביא עוד פרק. קח את הפרקת, שים אותה בקלטת, ונגד התחיל ללכת, אחרת המוריד כל כך הלב, נוסעים הבלתי כמונכת. הייתי באלה תמיד כי הוא מרים את הדגל. לא מטובל, לא מקובל, לא מטובל, לא משנה, סתום את הבדל, לא מטובל, לא משנה, לא משנה, חי, קומר אותך, בשנייה אני שומר אותך. כמה יש כמוך לא יודע, לא סופר אותך. כל מילים ממש שלי משקל קבל אישי 72 בתולות, לא צריך להתארק. תמיד שבן אדם מה שמנסה לשבת את זה נשאיר בתי חולים או ותיקים ויש לומר בגלומית לא בקנות מתחבקים. אני טוען את המייק לעבר שנים בוואט אבל כמו לטורקים יורד מלפי כשעצה ותן מה ביד תיקח איתך את הרוב מוכלל נציג בדור דור צורות באחד הבלוד גלטות נראה יום ספרד אני רוצים ילדים טורקי שבא מלדינו לייזים שמי פתחויים וכל השאר מחפש את העלות קיבלתי מייק תפתיקים שכבר אור ונוחלאות פגירתי לרזר חבוצות לא קולות לא על זה שמעתי הגלקסיה, תשאיר אותה שלמה. שהחברה שלי הולכת לעבדות ואני מצליח לא לעליון אבל אני לא מתייאש איזה כל מדליק באש מישהו דבר לא חושש לקבל למתנה ריב במפורט שש אני מקליט פה עם פיג'מה מהפכה כללית, מה? כאילו למה? כי אנחנו כאן אחים ממש בשבילך תרגיש בחוש שלי סלאחו נמש גברה אז היא לי לא יודע מהתיבה שבחתנה עולה בחם פיזי מהמגזל של הריחה אוי אברוח אני שם את המערות נושא הגגל הכיוון בוא תצא מזור תראה אותך אני אפילו לא שונא אותך תקות אפון אף כן לא שונא אותך קצת טובה שאולי כדאי לך לקחת את תירה
חקירה כדי שתפרק לך את התחת. אתם יותר נורמליים? אצלי זה מחט בהרמה של נרקומני, מלמד דבר או שניים עוד שהיינו בחיכוני, הרבה מאוד שנים שאני יודע מה זה בולבוליה, אין שום בעיה, מהשברתי באילת ושאפילו לכם נורא, ירדש תמונה שלהם אשפך תגרש, אתם בראש מרבים בלים חדן בכלל 2006. אני לא רוצה להיות מהבורים, זה לא איש ומתאבד, אין שלום, אין ביטחון, אין עבודה, אין פרנסה. לא רוצה את כל החוגה, אבל מגיע לי תחושה, אתה מדבר על ההכנסה. אני רוצה איתה, וכל דבר בעולם שמתחלק שווה בכולה, עובד בעבודות תגובות כדי לבנות נכון. חזרמן שווה צחון להם, לא רוצה ללכת משנה הבאה, אני מדבר ומשעה ערך, אני לא רוצה עין, אני רואה, אני לא סמסה, אנשים בנים קולטים לי, ונרים שלם עין, לא מזיק לך, זה לא כאן תסתכל חזק מסביבה, החיים בישראל יהיו בחירה ושום דבר לא משתנה בשום שכונה. זה סיפור של אמונה. שקט, התחלנו לבשל המטבח נשבים, ונראה שיקיקו בפה. אתה לא תקלוט לו, שערים ובטוח תצטרך לקפוץ לו בסיר, כמעט מוכן משתנו על אשתרה, הזמן לקח קצת, אבל הנה המוחה פה מוכנה. זוקים לכם עליהם, אם אתם פה בשכונה, ספונים של חינמים, עמדת הייתה שווה, כי נתחיל מהאבא לא עושים בכלל, אתה יזדה שבשעת אדם בעצמך טובה. אני סמך על המזל, ברוך השם יש שני ביצים, מקשקשים יותר מדי, אז חל לשים בוא תשים את המרחב שהיא נהורה סחורים, חיכיתי קצת במנהרה בכניסה סחורים, אלא שכיום בטרש אני דוק מוקף בורים, מכניס את כל הסיורים את הקופסה של שימורים. חשבתי להם שיסון בימים שהיה בהם מפנדים לשים את הג'ב הפולי. חשבתי שאני הוא זה שיביא את השוני היום 60 נשים בטח כולם רוצים להיות כמוני. ומישהו חוסך בין לכבד דיבור המוני על המטה כמו על הביט מחליט כמו טוני סופרנו סופר ספגן מטורף גם רדיופוני. תרימו את הידיים מאליו ולאו ג'וני בואו דבי מה היה? באתי לעשות קצת בלגן בסדר, להפך לסצנה של האמא והחדר. אני MC, אני ראפר, כותב לירים, שובר סיפות. מה אחי, אתה פאנק שלך? זה MC וקיצייזה, בקצאי, אני בא בסטייל, באיפה פולט, איתה מגיע את הטיטוקן, יושב עם הדבר המטבים שלו בצורתן. כל הכן להגיד שגוגשתם מהרחוב, יכול להיות שהם משקרים היום שכל יהיה לי פה. מאוד יהיה לי עוד שיקששו לי כפות, אולי זה היה עוזר לי לסדר את החובות. זה מעמיס עליכם אני פה עד שעמיס ואחרי שקט חמוד בלנסק מיתוס כי תיתן לך מפחיה אתם יודעים מה היה עוד בשנות ה-90? מה היה? בשנות ה-90 קבלה בירת הראפ ידועה בשם יבנה בת ים בוא נתחיל קצת כבוד ליבנה לשנות ה-90 סורתנים שלי, בגדלתי את הסיגריה הראשונה שלי שם נשאלתי, ניצבתי את דמותי שלי גם לטענתי לכל הממסד הבירוקרטי שלא דאג לי לתעסוקה בלילות ורק נתן לי לשבת שעות על גבי שעות ושלח לי שוטרים וניידות שעשו עלי חיפוש ונתנו לי לסוף את היומנים מעלה את כולם בלהבות אז יאללה ידיים למעלה נעשה בו מהומה מיבנה עד רמאללה המוזיקה שלי חוצה גבולות אני מביא ישר מאיר אורון יבנה היא בירת הראפ זה נכון המתחרים שלי אוכל פרוסטק זה נכון יבנה היא בירת הראפ זה נכון המתחרים שלי אוכל פרוסטק זה נכון תודה רבה לכל מעגלי דיזל הפרצוף יהיה מתאים להעלה ותשארו בובי